ראש העיר סכנין, מר מאזן גנאים, הוא ראש העיר סכנין בפעם השלישית, היה חבר כנסת מטעם רע"מ בכנסת בשנת 2021, הוא גם מכהן כיושב ראש הוועד הארצי לרשויות ערביות, יושב ראש הוועדה המרחבית לתכנון ובנייה לב הגליל, ולמי שלא יודע הוא היה כדורגלן בעברו, ומי שהוביל את בני סכנין כנשיא הקבוצה לשחייה היסטורית ב-2004, זה היה באמת מרגש. ואנחנו שמחים שהוא איתנו פה היום, ויש לנו כמה דברים, היה לנו שיחות הכנה מאוד נעימות לפני, גם אסף חובב ריצה, וגם מאזן בדיוק סיים ריצה כשדיברתי איתו. אז אסף לנגלבן, ראש המועצה גליל עליון, קדנציה ראשונה כראש מועצה, נולד בארגנטינה, דתל"ש, שריונר, היה גם שירת בקבע, וחובב ריצות ארוכות, התאמן אפילו לאיש ברזל לפני שמונה לראש מועצה. אז זה קצת על ראשי המועצות הנכבדים שאיתנו. אנחנו נתחיל בשאלה ראשונה למאזן, לגבי הממשק עם המדינה, שלטון המרכזי. תן דוגמה לאיזשהו ממשק חיובי שחווית בשנים האחרונות, קבלת סיוע, תמיכה מהמדינה, ואיזו דוגמה לקשיים, משהו לשיפור מול הממשל המרכזי. דבר ראשון, בוקר טוב לכולם, אני כמעט ידידי ראש עיריית נשר דיבר על החסמים ועל המצוקות של הרשויות בכלל, אז אני באמת רוצה להודות לך כקהל נכבד. אני רוצה להגיד לך, שמעתי את ראש הממשלה יותר מפעם, אמר קרבנו את הפריפריה למרכז. זה טוב בתחבורה, אבל צריכים לקרב אותה בתעסוקה, בהשכלה, בבריאות, בספורט, בכל מיני דברים, זה לא מספיק. וזה שאומרים שרוצים מזרח תיכון חדש, באמת, המזרח תיכון חדש זה מתחיל מפה, יהודים וערבים, כאחד. אם אנחנו לא נדאג פה לאזרחי מדינת ישראל, היהודים והערבים כאחד, בסופו של דבר, אני לא יכול היום להצביע ולהגיד משהו בנבסטי. אבל בכל זאת, אנחנו במה שיש לנו מסתדרים, אין לנו תרבות הבכי. אנחנו במה שיש לנו מסתדרים. ואם חברי דיבר על המצוקה של הרשויות, אני רוצה להגיד לך, יכול להיות שנשר ויתר היישובים, מצבם יותר קל מהיישובים בחברה הערבית. למה? כי 80% זה ארנונה ביתית, 20% זה תעשייה זעירה, ומתוך ה-80% מקבלים 50% הנחה, 80% מארנונה. למה? כי החברה הערבית היום 53.3 מתחת לקו העוני. אז איך רשות יכולה להתקיים במצב הזה? זה גם שאתה רוצה לוקח, למשל אתה רוצה לבנות בית ספר, ספרייה, כל מיני, אז המאצ'ינג הוא חסם רציני. כי אם אין לך היום ארנונה, לא משרדי ממשלה, לא הייטק, לא שדה תעופה ולא נמל, אז במה שיש לך אתה מסתדר. זה גם שנותנים לך לבנות בית ספר, או גנים, או כל מיני, ואומרים לך אתה צריך להשלים את המאצ'ינג, ואין לך את המאצ'ינג, אז כל הכסף הזה לאן הולך? תמיד שמענו, ה-15 הגדולות. מה זה? סליחה שאני יוצר אותך, אבל בפן אנחנו בתכנון ובנייה, ודיברנו, בתכנון ובנייה אושרו בשנים האחרונות, הרי גם תוכנית כוללנית אושרה לסכנין, גם ותמ"ל, גם נחתם הסכם גג לאחרונה. זה אולי, האם זה במובן החיובי או שגם יש פה... לא, כמובן, זה במובן החיובי, אבל אם אני לוקח את סכנין והחברה הערבית, תמיד אנחנו הואשמנו כי לא יודעים לתכנן. ואם אני לוקח את סכנין ואני יו"ר ועדת תכנון ובנייה מרחבית סכנין עראבה דיר חנא, למשל תמ"מ 29 תיקון 30 עדיין לא אושר. אם זה לא אושר אז תוכנית מתאר כוללנית לא מאושרת. זה שאני הולך לירושלים לנתן ורף אלמליח ואומרים לך במידה גם שמביאים את זה לאישור הממשלה זה לא יעבור. למה? כי מועצה אזורית משגב עשתה לובי פוליטי, כי יש כביש שעוקב את סכנין שעלות הכביש הזה 400 מיליון שקל, למרות שראש העיר הקודם חתם שאנחנו בעד סלילת הכביש הזה, אבל כנראה לממשלת ישראל אין סך של 400 מיליון שקל, ולכן גם תמ"מ 29 תיקון 30 תקוע, תוכנית מתאר כוללנית תקועה, ולא יכולים להתקדם. אז הבעיה היא לא של החברה הערבית, הבעיה לא שלי כראש רשות, אלא בעיה של לובי פוליטי שהוא גם נגד השיפור של חלק גדול מהחברה הערבית, וכמובן סכנין ועראבה ודיר חנא סובלים מזה. כשמסתכלים, כל החברים פה מכירים את האקספלן ורואים שבעצם סכנין מתרחבת ויש תוכניות, אבל בסוף בביצוע של זה אתה אומר עכשיו אושרו התוכניות, אבל בביצוע בסוף אנחנו נתקלים במכשולים מהשלטון המרכזי. אם אני תלוי בהרחבת מט"ש כרמל, תתאר לעצמך,
זה שהילד המפונק שקוראים לו מועצה מקומית משגב, מותר להם הכל. אבל היישובים מסביב, יש למשל שכל הזמן שלא מרחיבים את מט"ש כרמיאל, אז יש בעיה לבנות בסכנין, עראבה, דיר חנא. למה? כן, הקיבולת לא מספיק. אבל ראש העיר קונינסקי היה אמור להגיע, אבל אתה אמרת דברים שהוא דווקא משתף. לא, דווקא אני עם משה ביחסים מאוד טובים. גם שהיה הסכם גג, למען האמת, הוא עזר לי המון. והתנה את זה, אם כרמיאל מקבלת, סכנין צריכה לקבל, ואני מאוד שמח שבסופו של סכנין קיבלה הסכם גג. זה השיתוף פעולה בין הרשויות, זה נקודה חשובה. אני רוצה להגיד לך שנבחרתי ב-2008, הישיבה הראשונה שהייתה לי עם ראש מועצת משגב. הבאתי אותו אליי הביתה, ארוחת צהריים, אמרתי, תשמע, אני נבחרתי חדש, ואנחנו שכנים טובים, אם טוב לך, טוב לי, אם רע לך, רע לי. אני ידי מושטת, בואו נקים קריית חינוך משותפת, אזור תעשייה משותף, אפילו איחוד בני סכנין שנמצאת בליגת העל, נעשה אותה סכנין משגב. עד כדי כך, אבל מאז לא דיבורים ולא יער. כנראה שהם לא רוצים, לא בשכנות הזאת ולא בשותפות הזאת. אבל הכתובת שלי זה ראש הממשלה. הכתובת שלי זה ממשלת ישראל, ראש הממשלה, שר הפנים, כל הדברים האלו. אבל אני אומר לך, בינתיים מי שמשלם את המחיר ואת החשבונית במלואה, זה חלק גדול מחבריי ראשי הרשויות. ואותו אדם שבחר בנו על מנת לחולל את השינוי ולהביא באמת קורת גג, הוא זכותו הלגיטימית שיהיה לו פארק, שיהיה לו לאן ללכת וכל הדברים האלו, אז הוא פונה אליי, למה אין לי? אבל בתקציבים הדלים שיש לי, אני עושה הכל, גם שמדברים על נושא האלימות והפשיעה בחברה הערבית, ואומרים החינוך של החברה הערבית, או התרבות של החברה הערבית, אני מאוד לא מקבל את זה, למה? כי 30% מכל צוות רופאי בבית חולים, הם מהחברה הערבית, אחים, אחיות, הייטק, חינוך, כל הדברים האלו, זה החברה הערבית. ושהייתה כנופיות פשיעה בחברה היהודית יותר קשה ויותר מתוחכמת מהחברה הערבית, אז קטונתי להאשים את אנשי אשדוד או באר שבע שהם חס וחלילה אין להם תרבות או אין להם חינוך. אז בתקציב הדלים שיש לנו מנסים לתת את הכל לתוכניות על מנת באמת בסופו של דבר למגר את הסרטן הזה שקוראים לו אלימות ופשיעה. אנחנו בהמשך נקשר את האמירה החשובה של איך למגר את הסרטן הזה וקשור לתכנון ובנייה, ועכשיו רק לאסף. אני ממשיך עם השאלה הדומה, אנחנו בגליל עליון כמובן על הממשק עם השלטון המרכזי אחרי המלחמה, גם במובן של ההתמודדות שלכם כמועצה שמי שלא מכיר 29 קיבוצים, על קו העימות, או ביניהם גם כפר סולד שמשם אתה נמצא, שהם לא הוגדרו בקו. איך דברים, אני מקווה, אם יש משהו לחיוב ודברים של טעונים שיפור? א', בוקר טוב, אנחנו עוד לא אחרי המלחמה. וזו הנקודה המציאותית שאני חושב שהממשלה נמצאת אחרי המלחמה, היא אפילו גם רוצה למחוק חלק מהביטויים של מה שהיה במלחמה. אנחנו במלחמה. צה"ל נמצא עדיין בלבנון, תושבים שלי מקבלים כמעט כל יום, ואנחנו שמחים על כך, הודעות על כך שצה"ל תוקף, והוא עושה פעולות מעבר לגבול, והוא שומר על הביטחון שלנו, כי אסור לנו לחזור למה שהיה לפני אוקטובר. לפני 7 באוקטובר, אסור לנו לחזור למציאות הזאת. והממשלה, אני יכול להגיד גם דברים טובים, כי נאמר פה על ידי ראש העיר חיפה שצריך לדעת לפרגן, אבל לא מעט אני אגיד את האבל הגדול שיש. מנרה הוא סיפור מאוד מאוד מורכב, אני אתן רק דוגמה את מנרה, קיבוץ ש70% מהבתים שלו נהרסו, פשוט נהרסו ולא קיימים. והתהליך הזה, אגב, באמת זה אחד הנקודות אור, אני נכנסתי במרץ, ושם דווקא אנשי האוצר הבינו את הסיפור של מנרה, ובהחלטה נבונה נתנו לנו את קרש ההצלה הראשוני של מנרה, להחזיר את האנשים ולשפץ ולקבל חלק מהנכסים חזרה. גם אגב נתיבי ישראל הקפידו מאוד מהר עם משרד התחבורה לשפץ את הכבישים. אבל פה מתחיל האבל הגדול. בסופו של יום, גם בדקה זאת, בגלל שאין תקציב מדינה, אי אפשר להוציא החלטות ממשלה. כלומר, גם אם אנחנו רוצים לעשות תהליך שיקום ולהביא חברות היום, אי אפשר. כל התוכנית הכלכלית המוכשרת שהייתה על 700 מיליון שקל, אני לא חושב שאינווידיה גדולה יכלה להגיע לקריית שמונה. אגב, ניווידיה קיימת בגן התעשייה תל חי, עם 100 עובדים, היא מוכנה להתרחב. אבל המענקים שקיימים היום באצבע הגליל שווים וזהים כמעט ליוקנעם, אין תחרות.
אין באמת אינסנטיב להגיע לגליל העליון, למעט, אולי יש פה כמה אנשים ציונים שמבינים את המשמעות של זה אחרי המלחמה ורוצים להיות חלק מהאזור שלנו. עכשיו, יש פה את אופיר שהיה סגן ראש עיריית קריית שמונה, ובגליל העליון חזרו 90% מהאנשים, והם חזרו בעיקר בגלל שיש לנו קהילות מלוכדות. הסיפור לא בעיר. והשאלה היא, זה לא רק סיפור של העיר, זה הסיפור ש30 שנה או 40 שנה המדינה פשוט לא השקיעה בגליל העליון, ואני אתן לכם דוגמאות, חלקם מעולם התכנון והבנייה. דיברו על כבישים, רוחב כבישים בעיר, אצלנו בכבישים, אחד הכבישים המרכזיים ביותר, אי אפשר לנסוע בו זמנית 2 רכבים. יש גשר שצריך לעצור בו ולראות. אם מישהו מגיע מהצד שני, זה לא קיים יותר במדינת ישראל. אנחנו אפילו לא מחוברים למוביל הארצי של מדינת ישראל. עכשיו, היחידים שקמים כל בוקר ולדעת ובאמת מוטרדים מהגשם, זה החקלאים ואני. שנה שעברה לא השקענו חקלאות. זה השפעה על כל מדינת ישראל. אני לא רוצה לדבר על הרפואה, שהיא כמעט ואיננה קיימת. והמאבק הגדול, אחרי זה אולי נדבר באמת על השיתופי פעולה, היה הנושא הבריאותי, כי השירותים האזוריים הם קיימים, ולכן אנחנו נמצאים היום בקוטביות. מצד אחד, גם במנרה, אנחנו היינו אתמול במנרה עם האוצר, יש 17 משפחות שרוצות להגיע. ביפתח, קילומטר מהגבול, 25 משפחות רוצות להגיע. במשגב עם חתמו 3 משפחות. לא כולם אבל עדיין חזרו, הם נמצאים חלקם על הגדר. אם המדינה לא תיתן את הכספים שהיא הבטיחה, ויש עוד על הקופה כספים שהיא הבטיחה, ותשלח אותם למקומות הנכונים, אנחנו לא נוכל באמת לעשות את המעשה הציוני, אגב, ולשמור על חיפה, ולשמור על קו הגבול. ההתיישבות לאורך הגבולות בדרום, וההתיישבות שהייתה בצפון על הגבולות, וגם מי שלא פונה הוא הגנה גם היום. היה פעם טענה שהעורף הוא חזית, אנחנו דיברת רואי על חיפה, על המרחב הזה, העורף הוא לא חזית בחיים. העורף לא יהיה בחיים חזית, בחזית זה איפה שגם מחר בבוקר יכולים, זה גבול לקחת את האנשים שלנו, לצערי במה שקרה ב7 באוקטובר. והאיום הזה קיים, אני רוצה להגיד עוד 2 אתגרים מאוד משמעותיים, גם עוד פעם כנשר גליל עליון עם מועצה מאוד מאוד רחבה ויש שם שיתופי פעולה, לנו יש 4.5 תיכונים. המערכת החינוכית שלנו והילדים שלנו שחזרו מפינוי, חלקם לא הלכו לבית ספר למעלה משנה, שנה וחצי, הם נמצאים באתגר אדיר. בעולמות שלכם אי אפשר לעשות רוח בלי חומר, בלי בסוף פיזי. כשדיברתי על זה, אז במונחים שלכם בעיריית חיפה יש היטלי השבחה. אצלנו אין מושגים כאלה. הקרקע ניתנת בחינם, לא גובים, אז אין גם מה לתת לרשויות המקומיות. זה ייצר סוג של מעגל עוני ומעגל תלות של רשויות מקומיות באופן שוטף בירושלים. וירושלים הוא לא שחקן שבאמת עוזר שוטף אלינו. והבחירה לתת אוניברסיטה מתקציב תנופה, זה התקציב של המלחמה, ולא מהתקציב השוטף, זה אומר שקיבלנו את זה כפרס, כאילו, על מלחמה, זה היה צריך להיות מהשוטף. זה לא אמור להיות מהשיקום, ואני לא רוצה לדבר על הרכבת שלא מגיעה. כל השנים האלה, ואין ספק שהיא game change באזור של הגליל העליון, ובכלל קריית שמונה והמרחב, ולכן מצד אחד אנחנו נמצאים עוד בעידן של תקופת מלחמה, עם רצון, גם שאנשים יש לנו את החבל ארץ הכי יפה שיש, ואפשר להיות בו באמת כל הזמן, ולארח ותיירות, אבל הממשלה, הם לא אוהבים שאני אומר את זה, אני גם בגלל זה הרבה לא אוהב להתבטא בתקשורת, כי אני לא חושב שאני מרוויח מזה שאני תוקף את תנופה, ואת כל הדברים האלה, אתה אף פעם לא, אני מאוד פעם, אז פה אני אומר את זה, הם פחות מעבירים כספים לרשויות, שיודעים מה לעשות, כמו שהם ידעו, לעמוד עם התושבים שלהם במלחמה, ולעשות את הפעולות הנכונות. והרצון של המדינה, בתחבורה ציבורית, לשלוט על זה מירושלים, על כל קו שזז, ולשלוט על כל מיני דברים, הוא בסוף פוגע במרחב פריפריאלי, שבאמת קשה לנהל אותו מרחוק, והוא גם קרש הצלה למרחב של מדינת ישראל, שמחפשת פתרונות מגורים. כולנו נשמח שקריית שמונה תגדל, יחד עם האוניברסיטה וההתיישבות לאורך הגבולות. תודה אסף, אני רוצה לחבר את זה שנייה למאזן, מהניסיון שלך גם, כראש עיר כבר קדנציה שלישית, והאתגרים שכל הזמן גם שמענו מרועי, גם מקודם, שחוזרים.
איזה תובנות יש לך לחלוק, תובנות או רעיונות עם הקהל, על הפיתוח העירוני? איך אפשר לעזור לפיתוח העירוני בכלל ולסכנין בפרט? דברים שקצת דיברנו נגיד אז על השיתוף פעולה עם רשויות מקומיות, או דברים שקשורים למה שרועי דיבר גם על העניין של שינוי הארנונה. איזה רעיונות יש לך? תראה, כל הזמן שאנחנו מתעסקים אך בנושא האלימות והפשיעה וסחר באמל"ח, אז כנראה שאנחנו נמשיך באמת לשלם את המחיר הזה. ללא ספק, אני ידי מושטת לכל שיתוף פעולה עם שכנינו, ולמשל, הנה מגיע ידידי משה ראש עיריית כרמיאל, שיש שיתוף פעולה הדוק. משה, הזכרנו אותך כמה פעמים, אז שמחים שהצטרפת. באיחור. לא נורא, בסדר, אנחנו לא... אז אני רוצה להגיד לך, הרבה גם אנשים שיש להם השכלה, אנשים עשירים, שעוזבים את היישוב והולכים לכרמיאל, לנהריה, לעכו, לכל מיני מקומות. למה? כי רוצים באמת לשמור על עצמם, על הילדים שלהם. וששאלו אותי, מה אתה כראש רשות רוצה? מה אתה מצפה? אמרתי להם דבר אחד, ביטחון אישי. תראה, אני מוכן לוותר על כל דבר, אבל אני רוצה ביטחון אישי, לאותו אימא, לאותו ילד, לאותו סוחר, לאותו רופא, לאותו מנהל בית ספר. האם זה קשה? אז כל הזמן שאנחנו חיים במצב הזה, לצערי, אני לא יכול להביא, לא חברה מסוימת, לא קבלן מסוים, גם במידה והממשלה רוצה להשקיע, תתקשה להביא אנשים שיבואו וישקיעו כמו שעשו בקריית גת או ביוקנעם למשל. אז אנחנו סומכים על עצמנו, ואם אני אומר על עצמנו, אז המשאבים הם דלים. לא ארנונה, כמו שאמרתי, אני מגיע ל-90% גביית ארנונה, אבל שמתוך ה-90%, 53.3 מקבלים הנחה של 80%, אז תתאר לעצמך לאן אנחנו מגיעים. זה שיש לך חסם שהזכרתי בנושא התכנון והבנייה, וכל אדם, אם אין לו את החזון, לפי הפחות הוא רוצה קורת גג. אז אתה מקטין מהחזון שלו, אז לאן הוא הולך? אז הוא הולך לכרמיאל, לנהריה ולזה. אני לא רוצה שנהריה תאבד את הזהות שלה, אני אומר לך גלוי. אני רוצה שנהריה יהיה לה רוב יהודי. אבל זה שכל החברה הערבית, כל האנשים בורחים לנהריה, בסופו של דבר לא יהיה לו רוב יהודי. אז מי אשם? אז עוד פעם, בתכנון ובנייה, את התוכניות כבר יש לך. מה חסר לך, מה אתה קורא שאתה צריך לבנות את הקורת גג הזאת? אז שיאשרו את התוכניות, פשוט מאוד, שאני הולך לנצרת, שולחים אותי לירושלים, לנתי נתן, או לרפי אלמליח, אומר לי במידה וגם זה לא יעבור אישור ממשלה. למה? כי יש לובי פוליטי בראשות מירי רגב, השרה, שהיום משגב, כמו שאמרתי, אני רוצה בשכונות טובה, אני רוצה באמת לעשות איתם אזור תעשייה, קריית חינוך, קריית ספורט, כל הדברים האלה, אבל הם לא רוצים. אז הם הצליחו באמת לעשות לו בפילוטי כל הזמן שהכביש הזה לא יהיה סלול, שבעלות של 400 מיליון שקל, אז סכנין לא יאושר לה, לא לבנות ולא כלום. וכמו שאמרתי, ויכול להיות ידידי משה יודע, נושא המט"ש בכרמיאל גם הוא חסם רציני, כל הזמן שלא מרחיבים את המט"ש בכרמיאל, אני לא יכול לבנות. הגבילו אותי ב-500 יחידות דיור בזמן שמספר תושבי סכנין 36,000. אז תגיד לי, איזה תקווה, איזה חזון אני יכול לתת לאותו צעיר בין 18 או בין 20 בסכנין? ובסופו של דבר, עם כל הכבוד, לא הולך לא לשר השיכון ולא הולך לשר הפנים, אלא בא לראש הרשות. אומר, אדוני, אנחנו בחרנו בך, בוא תפתור לנו את כל הבעיות. כמו שאמר ידידי ראש עיריית העניין של השלביות ביצוע זה דבר שאנחנו מדברים עליו הרבה ונתקלים בוועדות התכנון, שיושבים, עושים תוכניות, אבל בסוף הן מותנות במט"ש, בפיתוח כביש, ואז אתה אומר שבסוף יש את התוכניות היפות שמרחיבים את סכנין ונותנים את הקורת גג כי אתה בעצם מדבר על הקשר בין מתן קורת גג להפחתת האלימות. זה אחד הדברים. אבל בשביל להגיע לזה צריך לעמוד בתשתיות. תראה, אני אומר לך, כל אדם מאיתנו, יהודי או ערבי, הוא חי על 3 דברים. על ביטחון אישי, אם אין לו ביטחון אישי זה בעיה, אם אין לו קורת גג זה בעיה, ואם אין לו מקום עבודה. אז אני רוצה להגיד לך, בחברה הערבית כמעט לאנשים מסוימים אין לו את 3 הדברים, 3 המרכיבים. אין לו לא ביטחון אישי, לא קורת גג ולא עבודה. אתה יודע, יש לנו 4,000 רופאים שיושבים בבית. 4,000 רופאים. 15,000 מורים ומורות שיושבים בבית. אחוז האבטלה בקרב הגברים 14%. רק 40% מהאנשים שיוצאים לשוק העבודה. אז תגיד לי, ראש רשות, הוא רמבו? אני לא רמבו, לא יכול לפתור את כל הבעיות. ובסופו של דבר, רוב הרשויות היום נמצא באשכול 1, 2, 3. גם שאתה עולה מאשכול 3 ל-4, מורדים לך כסף. הבנת? תוכנית הבראה וחשב מלווה. לפעמים אתה שואל את עצמך, לאן
אני הגעתי, ריבונו של עולם, אני בא על מנת באמת לתרום, לשפר, איכות חיים, כל הדברים האלו, אבל אתה נתקל בחומה שקשה לך לעבור אותה, פשוט מאוד, מחסום פסיכולוגי כזה קשה, ומי שפותר את הבעיה, הנה כבר הוא דיבר על זה, הגיע ראש הממשלה לקריית שמונה והבטיח הבטחות עד השמיים. האם בסופו של דבר ההבטחות האלו יושמו? אני לא יודע. אז אני אומר לך, מי שצריך לפתח את היישובים יהודים וערבים כאחד, פריפריה יהודים וערבים כאחד, זה צריך להיות תוכנית ממשלתית, ואם לא תקום צוות בין משרדית, ממשלתית, כלום לא יתקדם. תודה, מה זאת קריאה לצוות בין משרדי לעזור לקדם את התשתיות. ואני בטוח גם שמשה תומך. אסף, מה שמעניין פה באמת בפאנל, יש לנו פה מהחברה הערבית וגם את העניין של הקיבוצים והמתח בעצם בין הקיבוץ לעיר. אסף מדבר, ואני גם שמעתי אותו מדבר על זה, על החשיבות בעצם שהוא כראש מועצה גליל עליון רואה בפיתוח קריית שמונה כעיר הרשע באזור, אבל עדיין בדיוק לא מזמן היה הרי כתבה גם בדה-מרקר שביקרה את זה, על החלוקה ההיסטורית במועצות האזוריות גליל עליון, מי שלא יודע, זו מועצה שהיא מורכבת מקיבוצים, ומבואות חרמון זה מושבים, וכל האינטרלאפס האלה שם בין התחומי מושב, אז בעצם, כאילו, איך אתה רואה גם אם יש לך משהו להגיד על זה, לעניין הטענות והקריאות שהיו לאיחוד בין רשויות בצפון, אתה יודע, על המתח הזה בין קיבוצים ליישובים, עוד מבגין, נכון, שאמר בקריית שמונה על הקיבוצים באזור עם הבריכות, מה אתה חושב? על הבריכה של מנרה. הבריכה של מנרה. זה יפה מאוד לראות את הבריכה של מנרה, את העמק, ותראה, זה נושא שהוא מעניין תמיד, הוא לאחרונה עלה אולי יותר בעיקר באירוע של האסי, אבל הוא גם קיים אצלנו. אני אגיד על המהלך הראשון שהובלתי, אני מניח שגם עוד מעט יצא, אם כן יצא הסכם ועדת גבולות של קריית שמונה וגליל עליון, בסוף, אני חושב שעם המלחמה לימדה הרבה מאוד את האנשים שלנו אפילו. אני מסתכל על האנשים שלי, של הקיבוצים, זה שהם מבינים שכל המחסומים שהיו בעבר, באמת, בעיקר בפינוי שהיו במלונות ביחד, זו הייתה הזדמנות חד פעמית לצאת מהבית ולהיות קיבוצים, מושבים עם העיר, לפעמים חלקם במלונות ביחד, וגם אגב להיפגש אחד עם השני, להיפתח גם לעולמות אחרים ולהתחיל ליצור שינוי. אני הסכמתי לפני כחודש, הנחתי על הוועדה לתכנון ובנייה שהאוניברסיטה יכולה לעבור לקריית שמונה, ולא להישאר, האוניברסיטה צריך להכיר, זה משהו שהוקם על ידי הקיבוצים כמרכז להכשרת אומנות, במכללת, הפך להיות ב-1993 למכללת תל חי, על ידי אנשים של הקיבוצים, שהם הקימו את זה, הם ניהלו את זה, ובאמת, כשזה הופך להיות אוניברסיטה, ולאחר שבדקתי עם הרבה מאוד אנשים, אני חושב שמרבית האנשים גם נתנו רוח גבית לאותו מהלך, שלא צריך להתנות את זה מלמעלה, אף על פי שהשר קיש התנה את זה. כי האוניברסיטה זה סיפור אחר, אבל האוניברסיטה היא ביטוי, כי אני חושב שלנו ברור שקריית שמונה חזקה, או מרחב עירוני חזק, ששם צריכה להגיע הרכבת, צריך לקום מערכת בריאות. ואני אתן לכם עוד דבר שנעזרתי בעיר, הקמתי בית ספר, הקמנו גן אנתרופוסופי, ועכשיו הופך להיות בית ספר. כבר יש שם 20 רישומים לגן ו40 לבית ספר, זה לא משהו שהקיבוצים יכולים להקים את זה אצלם. החינוך הזה צריך להיות חינוך עירוני, שיבואו אליו מהמושבים ומהקיבוצים, וגם הפיתוח של אזורי תעשייה. בסוף להביא חברות, אי אפשר שכל ראש רשות, ואנחנו מפוצלים, רק הגליל המזרחי ל-18 רשויות. 18 רשויות, חלקם בגודל של, כמעט בגודל של היישוב הגדול שלי. וכל אחד בא לוויקס או לכל מיני חברות אחרות קטנות, בואו תעברו לצפון. זה לא, בעיניי, זה לא טוב כלפי האנשים שאנחנו רוצים למשוך אותם, לא תמיד גם האשכולות מצליחות להיות מספיק חזק. אז הנושא של העיר והעוצמה של העיר היא קריטית. אני זה שהובלתי, אגב, היה מסיבת עיתונאים בראשון, עם ראש העיר קריית שמונה, ואמרנו, חייבים צריך לחזור לעיר, וזה במאמר לעתיד של הצפון. העיר היום עוד ירדה במספר, ואנחנו מקווים ביחד שהיא תגדל. לגבי מבואות חרמון ואיך נוצר מושבים וקיבוצים, נכון, אני חושב שצריך לאחד מחדש, זה לא סוד, אמרתי את זה, או לבחון בעיקר את האיחוד מחדש. זה גם גורם שמאוד מקשה על התכנון וגם על השיקום, כי בסוף הממשלה צריכה לעבור, עכשיו יש מנהלת תנופה, היא צריכה לעבור 22 רשויות, וכל רשות שלא עוברים מאוד נעלב ובצדק, אבל מועצה אזורית גליל עליון, יש לה, אמרתי, 4-5 תיכונים, אני חושב שבנשר יש תיכון אחד, נכון?
בנשר אחד, אני עם 4 תיכונים, אנחנו מחזיקים מערכות שלמות, ואי אפשר שבסוף הכל שוויוני, ולא מחלקים את זה בעוצמות. גליל עליון גם עם עולם הנחלים והתיירות, היא באמת מרחב משמעותי מאוד, שכמעט ולא דומה למרחב הכפרי. יש לנו 6 מלונות, 6 מוזיאונים, 4 גלריות, עושר תרבותי מאוד מאוד שלם, שאם יתחילו לעשות השוואות לכל מועצה קטנה, באמת ההפסד הוא יהיה הפסד של מדינת ישראל. ולכן מצד אחד אני רואה את המרחב העירוני קריית שמונה חייב להתחזק, זה אינטרס שלנו, והמרחב הכפרי שבאמת כדאי לצמצם את הרשויות כדי שיהיה בו הובלה מאוד מאוד ברורה. מילה על הביקור של ביבי, כי זה תמיד מעניין. תראו, גם אחרי זה הראו את הסרטון שדיברו אז על הרכבת ואז על השדה ואז על האוניברסיטה. אני לא רואה את הכבישים האלה כלצמצם את הפריפריה, אני חושב שאי אפשר לצמצם פריפריה. המטרה של הכבישים, אם המטרה של לצמצם פריפריה, זה אומר שימשיכו לנסוע לדרום. נעשה כבישים טובים, תעלו, סעו דרומה ותחזרו. זה לא האירוע. לא בשביל זה עושים צמצום של פערים, אלא להפך. אני עוד מקווה מהאופטימיים שיום אחד גם יש שלום עם לבנון. צריך להערך הפוך, שבסוף כן התעשייה תהיה על הגבולות. צריך להבין שאנחנו במרחב שהקרקע היא זולה בו. הוא יפה לגור. צריך לתת את ההטבות המשמעותיות כדי שזה יקרה וליצור את השינוי, ואני גם לא מתבייש להגיד, אני גם רוצה לשמור על המרחב, דיברו על המגוון האוכלוסייה, חד משמעי, האזור שלנו צריך להמשיך להיות אזור חילוני, ליברלי, כי הטבע שלו צריך לאפשר את הדבר הזה, וגם צריך לדעת לנהל את זה. אנחנו לא יכולים לנהל במועצות ורשויות קטנות כל כך הרבה סוגי חינוך. זה בסוף גם מחליש אותנו כרשויות שאמורות לתת פונקציות שירותיות למרחב, וככל שיש מגוון רחב יותר, רק העולם של ההסעות עולה למועצה אזורית 20 מיליון שקל. זה סכומים מטורפים שאנחנו צריכים להסיע לדברים, וזה רק היום במציאות הזאת. אם גם אנחנו נהיה באוכלוסייה עוד יותר מגוונת, זה בכלל לפרוץ את המספרים ולא נוכל לתת שירותים. מעולה, אנחנו ממש בסוף, אני רוצה מכל אחד מכם מאזן ואסף, איזשהו מסר אחרון, קצר, לקהל שכבר התאסף פה, למרות שנגעתם אני חושב ברוב הדברים, אבל אם בכל זאת יש לכם איזה משהו, איזו אמירה. אני למען האמת רוצה שלכל אזרחי מדינת ישראל, יהודים וערבים, שיהיה להם ביטחון אישי. תראה איזה חלומות גדולים יש לי. אני רוצה ביטחון אישי לכל אזרח במדינת ישראל, יהודי וערבי כאחד. מה שקורה היום, אנחנו חיים בפחד. ושחלק מחבריי שיושבים פה היו בשלטון המקומי ביום חמישי האחרון, ואני פניתי למפכ"ל המשטרה, פניתי לחבריי ראשי רשויות היהודים, אל תשאירו אותנו לבד, תהיו איתנו, כי עוד הסרטן הזה יגיע לכל אחד ואחד, אז בואו נטפל בסרטן הזה לפני שהוא מתפשט. אז החלום שלי שבאמת יהיה ביטחון אישי לכל אחד, שיהיה חינוך, שכל אחד יחיה בשלום, בשלווה, וכולנו רוצים עתיד יותר טוב לילדינו, לנכדים שלנו, בעזרת השם. אני אסכם מה שהתחלתי, אבל אני אגיד גם משהו אופטימי. אני חושב שבאמת הבעיה הכי גדולה זה הנושא של הפשיעה. פתחתי ואמרתי את זה כשורה, איך שהתחלתי את היום. אני חושב שהנושא של חוסר משילות, אני לא הכרתי, אגב, עד לפני כמה שנים, שלדוגמה, הכפר השכן שלנו, טובה, זנגריהו עם הכי הרבה עצורים פר נפש במדינה, לפחות אז. מהבחינה הזאת, והוא מחולל פשיעה מאוד מאוד גדול של דמי חסות, והאירוע הזה פשוט לא מטופל. הוא לא מטופל בשום רבדים, גם לא במה שכאילו אולי אנחנו רוצים שיהיה בבית המשפט, ואני כן מפנה את זה, אני חושב שהקלות דעת שיש בשחרור של אנשים, ביום שבת לפני שבועיים עצרו אנשים ששרפו טרקטורים קרוב בקריית שמונה בפרויקט, ועצרו אותם ישר. אנשים כאלה צריכים להיות במקום מסוים לאורך 20 שנה. אסור לוותר בדברים, אנחנו איבדנו את המשילות בדבר הזה, ולצד האופטימי אני אומר, זה הזמן של הגליל. זה הזמן של הגליל, אנשים שיבינו את הפוטנציאל שיש, יזמים, אנשים שיקנו, אגב, מחירי הנדל"ן לא ירדו משמעותית בתקופת המלחמה, כמעט באף מקום, וזה הזמן להגיע, אין כמעט בעתיד קרקעות, אז אני קורא אם יש פה יזמים, יש לפה אנשים חברים של יזמים, וגם רוצים לשלב ציונות, זה פשוט הזמן גם לעשות את המעשה הציוני וגם להבין בעתיד, זה כבר יהיה הרבה הרבה יותר יקר. יהיה תל אביב, חיפה, בשביל חיפה וגליל העליון. תודה רבה. תודה רבה.